אנשים, DNA ומה שביניהם, עם אפריל רשל וז'נה הלשטיין. ברוכים הבאים לאנשים, DNA ומה שביניהם. היום אני אפריל, אביא את הקייס. אני רק רוצה להגיד תודה לכל מי שחוזר אלינו להאזין לפרק נוסף. כיף לנו לעשות את הפודקאסט, ואני מקווה שזה עובר גם אליכם. אז ז'נה, מה שלומך? רק חשוב להגיד שאין לי שמץ של מושג מה את הולכת להביא היום. נכון, הפעם אני אספר את הסיפור, ולא עשיתי ספוילרים, אז זה חדש. ולשאלתך שהתחלת לשאול, שלומי טוב. שלומי טוב מאוד אפילו, במיוחד בימים לא פשוטים אלה. מאוד סקרנית לשמוע מה את הולכת להביא היום. כי באמת, אנשים תמיד חושבים שהדברים האלה מתוכננים, ואנחנו, אני חושבת, חלק מהעניין הוא להעיז גם בשבילנו. אז לגמרי, אני כמו אחד המאזינים. אין לי שמץ של מושג, אפילו לא נתת לי אפילו את השם של הפרק. נכון, וזה מצוין לי. אני רק רוצה לקפוץ ישר לעזרה לפרק. אנחנו מדברים כאן על קייס שהוא קייס של רצח, שנפטר באמצעות DNA. אז מי שככה מרגיש שהוא עדיין לא מוכן לזה, אז הצפייה היא על אחריותכם בלבד. האזנה, נכון. מתישהו אולי גם יהיה צפייה, לא יודעת. אז הסיפור שלנו מתחיל בלוס אנג'לס התוססת. באמצע שנות ה-80, העיר היא כור היתוך של חלומות וייאוש, והגבול שבין הגיבור לנבל הרבה פעמים לא בדיוק ברור. וכאן בדיוק הצטלבו הדרכים של שרי רסמוסן עם אדם בשם ג'ון רוטן. רגע, יש לפרק הזה כותרת? הכותרת היא שרי רסמוסן. אוקיי. אנחנו מדברים כאן על הקייס שלה. שרי היא צעירה ממשפחה סקנדינבית במקור. כבר בגיל 20 היא עבדה כאחות, אחרי שהיא התחילה את הלימודים שלה בקולג' ז'נה בגיל 16. בגיל 16 היא כבר התחילה ללמוד בקולג', היא למדה להיות אחות, והיא הייתה מאוד מונעת מהרצון לעזור לאנשים, היא רצתה לשפר ולשנות דברים באמת, ומתוך המערכת, ובגיל צעיר היא כבר התקדמה לניהול. זאת אומרת, בגיל 27-28 היא כבר ניהלה מרפאה. כאילו סוג של גאונה כזאת. ממש. עכשיו, ג'ון הוא לא היה פחות מבטיח, זאת אומרת, הוא היה מהנדס צעיר, הם למדו ב-UCLA, הם התאהבו, וג'ון בעצם מציע לשרי נישואים. היא כמובן מסכימה, כשהיא לא מודעת בכלל להשלכות של מערכת היחסים הזאת. אני קופצת ישר לבוקר של ה-24 לפברואר 86. שרי לוקחת יום מחלה, חלק אומרים שהיא רצתה לעבוד על מאמר, חלק אומרים שהיא נפצעה באימון אירובי. לא הצלחתי לאמת את הסיבה הרשמית לכך שהיא החליטה להישאר בבית, ואין קשר ליום מחלה שלה למה שהולך לקרות הלאה. לפני שהיא יצאה לעבודה, לפני שג'ון יצא לעבודה, הוא נשק אותה, ואמר לה שהוא יתקשר כל כמה שעות לראות איך היא מרגישה, איך היא מתקדמת, וכשהוא ניסה להתקשר היא לא ענתה. ואז כשהוא סיים לעבוד הוא מיהר הביתה. אבל הוא מבין כשהוא מגיע שמשהו לא מסתדר לו. קודם כל, דלת החנייה הייתה פתוחה. האוטו של שרי היה חסר. היה לה BMW שהוא קנה לה לאירוסים. איפה נמצאים הגברים שקונים לאירוסים BMW? אני אשמח להכיר אותם. והוא פתח את הדלת של הכניסה, והוא מוצא את הבית הפוך. המגירות והארונות רוקנו, מוצרי החשמל נותקו מהשקעים, פוזרו ברחבי הסלון, זכוכיות מנופצות על הרצפה, אבל הבלגן הוא לא מה שמושך את תשומת הלב של ג'ון. הוא מוצא את שרי, עדיין בחלוק שלה, שהיא חלוק בית, שוכבת בסלון, יחפה, ללא תזוזה, במרכז החדר, פצועה לחלוטין ומדממת כולה. אשתו, שהוא הספיק להיות נשוי לה 3 חודשים, רק 3 חודשים, נמצאת מולו מתה. וככה אנחנו מתחילים את הפרק. וואו, כאילו יש לי ויז'ואל בראש
לא סבבה. לא סבבה בכלל. עכשיו, כשמגיעים חוקרי הרצח של משטרת לוס אנג'לס, הם התחילו לחבר את חלקי הפאזל של מה שקרה באותו בוקר. הם שמו לב ששרי עדיין לבושה בחלוק של הפיג'מה שלה, והם הסיקו שהיא לא ציפתה לאורחים, גם לא היה אף סימן לפריצה. הם שמים לב ששרי הוקטה בעוצמה בראש, וכלי הרצח, כך הם מעריכים, הוא הגרטל שנמצא ליד הראש שלה על הרצפה. היא נורתה 3 פעמים בחזה ובבטן. נראה שהיריות נעשו דרך סמיכה כדי להשקיט את הירי, ובהמשך, ככל שהם יחקרו יותר לעומק, יתברר ששרי הוקטה ונורתה פעם אחת, זה נטרל אותה, ואת 2 היריות הנותרות ירו דרך הסמיכה, כווידוי הרגע. זאת אומרת, היה ברור שיש פה פאטרן מסודר, ולא איזה משהו מקרי חובבני. לא היו שום ממצאים פורנזיים חד משמעיים. ז'אנה, הזירה הייתה נקייה. הם לא הצליחו להוציא טביעות אצבע, הם לא מצאו DNA בזירה, אבל כשהם הסתכלו על שרי, הם ראו שיש לה סימן נשיכה בתוך הזרוע השמאלית שלה. סימן נשיכה חזק, מובהק. מה את חושבת שהם... לא היה שום דבר, כלום, בזירה עצמה? שום דבר, הזירה הייתה נקייה לחלוטין. אנחנו בשנות ה-80, הם מסתמכים בין היתר על אוספים, body fluids, אוספים כאילו כל ממצא פורנזי שאפשר להוציא ממנו DNA, אבל מסתמכים על בין היתר טביעות אצבע, שלא הצליחו למצוא טביעת אצבע אחת שלמה, חד משמעית, שאפשר לבנות ממנה. טביעת אצבע להשוואה. אבל יש את הסימן נשיכה. מה את חושבת שהם עשו איתו? המשטרה של לוס אנג'לס? אני מניחה שלקחו את ההטבעה של הסימן נשיכה הזה. יכול להיות, אבל מה שהם עשו בצורה... עכשיו רגע, אבל אם יש סימן נשיכה, זה אומר שכן צריך להיות שם לפחות שאריות של רוק, ואם יש שאריות של רוק, צריך להיות DNA. מצוין. אז אנחנו בשנות ה-80, הכלים מוגבלים לניתוח DNA, אבל הם בהחלט אספו את הדגימה ושמרו אותה. איזה אלופים. אז בעצם, אחרי ממש שעות בודדות, שזה C, המקרה סווג על ידי החוקרים כחשוד שהשתבש. בין היתר, כי פריצות וגנבות היה דבר שבשגרה בלוס אנג'לס, במיוחד באותה שכונה שהם חיו בה. הייתה להם רשימה ארוכה של מקרים דומים, ושרי הייתה פשוט עוד אחת ברשימה. יש רק בעיה אחת שהחוקרים לא הצליחו לפתור בהגדרה הזאת של שוד שהסתבך. שום דבר לא נגנב, חוץ מהרכב של שרי ורישיון הנישואים שלה. הרישיון נישואים שלה ושל ג'ון, פיסת נייר, לא נמצא בבית. איזה קטע. הם לא חשבו שיש צורך לנהל רעיונות, לשאול על אויבים, על החיים הקודמים שלהם. ג'ון הבעל, כמובן רואיין, אבל הוא היה בשוק מוחלט, פשוט struck, כמו שאומרים באנגלית, והיה לו אליבי יציב, אז הוא מיד נשלל כחשוד. עכשיו... כי איפה הוא היה? הוא היה בעבודה? הוא היה בעבודה, והיה לו לזה סימוכין. עכשיו, כשג'ון התקשר להורים של שרי, לספר להם שהיא נרצחה, הבת שלהם, הם מיד התקשרו לצוות החוקרים שצוותו לתיק שלה, והם ביקשו מהם לחקור לעומק כל פרט בחיים שלהם, אויבים, אקסים, כל הסיפור. יום אחרי הרצח, הבלשים נפגשים עם ג'ון כדי לעדכן אותו בסטטוס של החקירה, והוא גם ביקש מהם לבדוק יותר לעומק, ולא לסווג את התיק ישר כשוד. אני חושבת שזה אחד הדברים שבמיוחד באותה תקופה, שאם יש איזשהו פשע שקורה לאורך זמן, במקומות שונים, במיוחד אם זה בקהילה מסוימת, וזה נופל לתוך איזשהו דפוס של אחרים, אז אני חושבת שזה בדרך כלל מתחלק לשניים. וזה בעיקר תלוי בחוקר עצמו, מי שאחראי על החקירה. זה או שהוא מתחיל לחפש את ההקשרים עם המקרים האחרים, או שהם אומרים, אוקיי, יש פה איזושהי מגפה של פריצות, זה עוד אחת מהפריצות, ובדרך כלל התיקים האלה נסגרים מחוסר עניין לציבור.
בדיוק. אז הם ממש אומרים, אוקיי, יש מלא מקרים כאלה, זה לא המקרה הראשון, היה מקרה שבועיים קודם, תכף יהיה מקרה שבועיים אחר כך, והם כבר רצים עם התיאוריה הזאת. הערה לגבי ג'ון, הבעל שלה בשלב הזה, הוא קובר אותה, סופד לה, והוא עוזב את לוס אנג'לס, והוא פשוט מתחיל חיים חדשים במקום אחר, ודי נעלם ממאמצי החקירה. עכשיו, אם זה חשוד או הגיוני, לי אישית זה לא ברור. החוקרים התייחסו לזה, לעובדה שהוא פתאום סגר הכל ונעלם? זאת אומרת, הם ידעו איפה הוא? הם ידעו איפה הוא, והם שמרו איתו על קשר כשזה היה נדרש מהם, מהצד שלהם, אבל הוא לא יצר איתם קשר כדי לשאול איפה החקירה עומדת, את מי ראיינתם, מה המאמצים שאתם עושים, למה אתם לא חוקרים יותר לעומק, למה אתם ישר מסווגים כשוד. זאת אומרת, הוא פשוט נעלם מהסצנה הזאת בזמן שההורים שלה והחברים שלה המשיכו לנסות לפחות להניע את החוקרים, לבדוק יותר לעומק. אתה יודע, את החלק הזה, יהיה מי שיגיד, אוקיי, זאת הדרך שלו לאבד את האובדן, והדרך שלו לאבד את האובדן היא להתחיל מחדש, במקום אחר שלא קשור למקום שבו הפשע הזה הוצא, ולנתק את מה שנקרא החיים הקודמים שלו, ולהתחיל חיים חדשים. יש אנשים שזאת הדרך שבה הם מסוגלים לאבד אובדן כזה. נכון, כדי לשמור על הנפש שלו. אז הבלשים מתעדים את השיחות והבקשות, גם שלו עד אותו הרגע, וגם של ההורים של שרי בכתב. הם מתקשרים, אומרים, תבדקו ככה, תבדקו אחרת, הם רושמים את הכל, אבל כל התיעוד הזה, גם שהוקלט, גם שנכתב, הולך לאיבוד. זה הכל הולך לאיבוד. באופן מסתורי. ולמרות כל הבקשות להמשיך לחקור, המשטרה תמכה והמשיכה לתמוך בתיאוריה של פריצה ושוד שהשתבש. עכשיו, בגלל מוצרי החשמל שנערמו, היו מוצרי חשמל בערימה לצד המדרגות. בגלל אותם מוצרי החשמל בערימה, הם הניחו שפשוט הגנבים לא הספיקו לגנוב אותם, כי הם נתקלו בשרי, ואז התחיל מאבק, ירו בה וברחו עם ה-BMW. גם התקיפה שלה הייתה מאוד ברוטלית, אז הם הניחו שצריך 2 גברים שודדים כדי לעשות כזה דבר. וגם באפריל, חודשיים לאחר מכן, המשטרה מקבלת קריאה על ניסיון פריצה ממש לא רחוק מהבית שלהם. הם קישרו את שתי הפריצות וישר התחילו בחקירה על זה. אז הם פרסמו תיאור פיזי שלהם בשביל לבקש את עזרת הציבור, ואפילו הם הציעו פרס כספי. אבל שום צחות לא הגיע. יותר מזה, ה-BMW של שרי נמצא שבוע לאחר מכן והוחזר לג'ון, כשהרכב נקי מכל ראיה. גם ברכב לא היה כלום. למרות המאמצים של המשטרה, התיק של שרי נשאר לא מפוענח, וחומרי החקירה ישבו במחסן של המשטרה וצברו אבק במשך 18 שנים. רגע, אבל את אומרת שכל מה שג'ון ושהמשפחה, כל התיעוד הזה, את אומרת שהוא הלך לאיבוד. אז מה כן נשאר בתיק? נשאר בתיק התיאור של מה שקרה לשרי, מה שנמצא בבית, מה שגנוב, אבל כל הבקשות לבדוק לעומק את החקירה, או לסטות מההחלטה שזה פריצה ושוד שהשתבש, כל זה פשוט לא היה בתיק יותר. בתחילת שנות ה-2000, עולם ה-DNA מתפתח במהירות, והמשטרה מבינים שיש להם כלי חדש מצד אחד, ותיקים קרים בשפע שמחכים לפענוח. אז הם חשבו, למה שלא נשלב את השניים ונראה אם נצליח לסגור תיקים קרים ישנים? והם מקימים יחידה יהודית, ואז הם גילו שיש המון תיקים קרים לפתוח, יותר ממה שהם יכלו לשער. אז רגע, אנחנו מדברים על כמה זמן אחרי? משהו כמו 18 שנים אחר כך. אם את רוצה לדייק, אנחנו בדצמבר 2004. אוקיי. בדצמבר 2004, מדענית פורנזית של המשטרה, בשם, ואני מקווה שאני לא אטעה, ג'ניפר בטרוורת', בראש שלי זה ערך החמאה, ג'ניפר ערך החמאה. נראה אבל שהיה לה ערך אחר, חוץ מהחמאה. אז בואי נראה. היא שמה לב לתיק קר של שרי, אחד מבין הרבה מאוד תיקים קרים שיש לה ביחידה,
והם מחליטים לפתוח מחדש ולבדוק עם המאגר של ה-DNA של רשויות החוק בארצות הברית, שהיה אז מהפכני, והיא בעצם פותחת את התיק, והתיק קצר מאוד. אני רוצה שנייה, למי ששומע אותנו, או למי שמקשיב לנו פעם ראשונה, תיק קר זה אומר תיק שיושב הרבה מאוד זמן ללא פענוח. והסקאלה הזאת של בין קר לבין חם, חם זה יהיה תיק פעיל שעובדים עליו עכשיו, ותיק קר זה יהיה תיק שיושב כבר הרבה מאוד שנים במה שנקרא מרתפי המשטרה, וכל הסקאלה שבדרך. כשהמסלול של תיק שלא מצליחים לפענח אותו, הוא מתיק חם שעובדים עליו ומחפשים וחוקרים ובודקים, וככל שעובר הזמן מביצוע הפשע ועד שמפסיקים בעצם לחקור את אותו התיק, הוא הופך מחם לקר. אז זה רק כמה מילים על מה זה תיק קר, כי את משתמשת בזה הרבה. אז בעצם מה שקורה זה שהם מחליטים לבדוק עם התיק הקר הזה, והמאגר של ה-DNA של רשויות החוק בארצות הברית, והם רוצים לבדוק אם אפשר לשלב בין השניים ולהביא לפתרון של הקייס. אבל התיק מאוד קצר, ומשהו בו היה חסר. מה היה חסר? כל הרעיונות ההקלטות של הרעיונות עם כל המכרים, החברים, התיעוד בכתב של החוקרים, כל מה שדיברנו עליו כבר קודם, ובעיקר יש תיעוד לדגימת DNA מהנשיכה שנלקחה מהזרוע השמאלית של שרי, והיא לא נמצאת שם. אבל היא מצליחה לאתר אותה, ג'ניפר. היא מצליחה לאתר את הדגימה במחלקה של חוקרי המוות, וחודשיים לאחר מכן הדגימה מגיעה לג'ניפר, מה שמאפשר לה לנתח את דגימת ה-DNA, ובעצם המאגר DNA של רשויות החוק לא מניב תוצאות, אבל הניתוח של ה-DNA אז, כבר בדצמבר 2004, מספק לנו שני רמזים. אחד, הנושך הוא למעשה נושכת, אישה. 2, התיאוריה של שני שודדים גברים היא לא מדויקת במקרה הטוב, במקרה הרע היא פשוט שגויה לחלוטין. נושכת זה טוויסט בעלילה. זה מצחיק שאנחנו אומרים טוויסט בעלילה, כי איכשהו באופן אוטומטי, החשיבה היא רוצח, לא רוצחת. נכון, אבל יש לנו כאן אישה בזירה, ולא ברור איך היא קשורה לשוד שהסתבך. אז המדענית סיכמה את הפרטים בדוח, ושלחה אותו ליחידה לתיקים קרים. היא ציינה שלא נראה לה שזה שוד, ושהיא מזהה אישה בזירת הרצח, אבל הם בחרו שהם לא מתקדמים איתו, וטענו שוב שזה שוד, למרות ההתפתחויות, ושוב התיק מתקרר בפעם השנייה. אני רוצה רק להגיד שכשעושים את בדיקת ה-DNA, אפשר לפי ה-DNA לדעת אם זה DNA של גבר או DNA של אישה. כי לאישה יש 2 X'ים, לגבר יש X ו-Y, ואת זה אפשר לראות בבדיקת ה-DNA, מה שאומר שאפשר לדעת קודם כל את ההבחנה, האם ה-DNA שייך לגבר או שייך לאישה. זה משהו שהוא איזשהו בייסליין, איזושהי התחלה, גם אם לא יודעים כרגע מי הבן אדם עצמו, כן אפשר לעשות את ההבחנה בין גבר לאישה. ואני מניחה שזה הדבר הראשון שבעצם היא ראתה. בדיוק. אז שהיא הכניסה למאגר, היא לא מצאה התאמות, כי זה היה מאגר, בטח לא מאגר גדול, אני מניחה ב-2004, וגם לא מצא שם התאמות בתוך המאגר של... אני חושבת שזה היה FBI שיצר את המאגר הראשוני, לא בטוחה, אבל זה היה מאגר של פושעים ואנשים שנחקרו בנושא של פשע, ולא הייתה שם התאמה. והתיק מתקרר עד שאני בעצם קופצת 5 שנים קדימה. אנחנו כרגע 23 שנים אחרי הרצח של שרי. בשנת 2009, אחד מחוקרי הרצח רצה נואשות לפתור תיק קר. אחרי שהוא עבר על תיקים רבים, הוא נוחת על התיק של שרי והוא מתחיל לעבוד. הוא בעצם הוא יושב במחלקה שחוקרת תיקים קרים, והוא מצטרף אל החוקרים ג'ים ופיט, שהם מיד שמים לב לניתוח של ה-DNA של ג'ניפר,
שנעשה ב-2004, והם מבינים שיש נוכחות של אישה בזירה, שזה עוד פעם סווג כשוד שהשתבש. הוא מבין שלא נגנב דבר מלבד, בעצם מה שבאמת באמת נגנב זה הרישיון נישואים שלהם, פיסת הנייר, והם הבינו שמשהו ממש ממש לא מסתדר להם, ששוד זה לא היה, והם מתחילים לעבור על רשימת המעורבים בתיק, והם מוצאים שם פתק קטן עם הערה לגבי אישה אחת, סטפני לזרוס, האקסיט של ג'ון. הם סקפטיים, אבל לאחר וידאו שכל החשודים בתיק נוקו מחשד, נשארה רק סטפני. כל הפוקוס עובר אליה. אז מי זאת? סטפני לזרוס. סטפני היא האקסיט של ג'ון. ככה לפחות היא חשבה. ג'ון תיאר את מערכת היחסים כקזואלית, חברים עם הטבות, בעיקר הטבות, וגם לא רק איתה. היא לעומת זאת טענה שהם היו מאוהבים לחלוטין. וב-1982, לאחר 4 שנים של חברות והתעלסות, כמו שאימא של הבן זוג שלי אומרת, הם נפרדים ונשארים חברים. יש שיגידו חברות אפלטונית, ויש שלא מסכימים. מה שחשוב לי להגיד בנושא הזה, זה שזה חלק מהסיבה שבחרתי את הקייס הזה. כי בדרך כלל יש הרבה קייסים שנפטרו באמצעות DNA, שמסופר בהם מה קרה, איך פתרו את זה, הסבר על החקירה הגניאולוגית, וזה די כזה מונוטוני. כאן, בתיק הזה, יש הרבה מאוד מידע ג'וסי מהחברים, מהמכרים. יש פה איזשהו פירוט שבעיניי הופך את התיק הזה לקצת יותר מעניין לך היום, ולמאזינים שלנו הלאה. אז בנקודה הזאת הם 4 שנים friends with benefits, חברים עם הטבות, והיא בטוחה שיש שם אהבה גדולה גדולה. ובעצם אחרי 4 שנים של חברות, הם נפרדים ונשארים חברים. אנחנו לא יודעים אם הם חברים שגם נהנים, או רק חברים, אבל הם נפרדים. הם נשארים בקשר חברי, אבל ג'ון שכח לספר לה משהו. הוא שכח לספר לה שהוא מאוהב, והוא עומד להתחתן. הוא למעשה שוכח לספר לה את זה במשך 2 שלמות. ב-1984, סטפני מארגנת לו מסיבת הפתעה ליום ההולדת שלו. ג'ון שלנו היקר לוקח אותה הצידה, הוא מודה לה על המחווה הנפלאה, והוא מספר לה שהיא במערכת יחסים רצינית ומחייבת עם מנהלת מרפאה צעירה ומבטיחה בשם שרי רסמסון. סטפני עמומה לחלוטין מהגילוי הזה, ולא פחות חשוב, סופרייז. כן, ממש. ולא פחות חשוב לציין, היא גם זוהמת. היא מנתקת איתו כל קשר, עד שגילתה במאי 85 שהוא יתרס. סטפני מתחננת ממנו שיבוא אליה הביתה, לדבר על הדברים. היא מנסה להסביר לו ששרי לעולם לא תאהב אותו כמוה, והיא מבקשת מג'ון, בקשה הגיונית לחלוטין, שישכב איתה פעם אחרונה כסגירת מעגל. אני לא יודעת מה עובר לך בראש, אבל ג'ון מסכים לשם סגירת המעגל, ברור, והוא שוכב איתה. רק לשם סגירת המעגל. כן. רק בשביל לסגור מעגל. הגיונית, סך הכל. והוא שוכב איתה פעם אחרונה ודי. אבל למרות שהיא מבקשת שיפרד משרי ויבטל את האירוסים, הוא לא היה מוכן. אבל הוא הבטיח לא לשכוח אותה ולשמור על קשר. איזה גבר נחמד. ממש אביר על הסוס הלבן. וזה רק בעצם העצים את האובססיה שלה אליו. אז סטפני, שפשוט לא מצליחה לעבור הלאה, הייתה נוחתת בהפתעה בדירה שלהם, אחרי שהם כבר גרו יחד. לפעמים טענה שהיא פשוט הייתה בסביבה, ורצתה לקפוץ להגיד שלום. לפעמים קפצה לבקש מג'ון טובה, או עזרה כזאת או אחרת. והוא שמח לעזור. שרי פחות. וזה בהחלט הפעיל לחץ על מערכת היחסים שלהם. עכשיו, הסיבה שאני יכולה לספר לך את העובדות האלה, זה בגלל שכולם ידעו. ההורים, החברים, הקולגות לעבודה, כולם. אפילו ידוע... רגע, אז שנייה רגע, אז שרי בעצם
הכירה אותה, כי סטפני הייתה מגיעה גם כששרי הייתה בבית. נכון. וגם ידוע על טובה אחת שהיא ביקשה מג'ון, לי זה אומר כמה זה היה מדובר. כאילו, העובדה שכולם יודעים את זה, זה סימן שהמידע הזה עבר לחוקרים כמה וכמה פעמים. ואחד מהטובות שהיא ביקשה מג'ון, שזה משהו שבישראל אין לי אפילו איך לתרגם את זה, זה to wax her skis. כאילו, לשים שעבה על המחליקיים שלה. בכל אופן, שרי כנראה ממש לא אהבה את זה, וזה דובר... את מדברת על המגלשיים של הסקי? כן. לשים, כאילו, למרוח בשעבה את המגלשיים של הסקי שלה. כן. אחרי שהם חברים טובים, אחרי ההיסטוריה שלהם, בזמן שהוא גר עם שרי, ובמערכת יחסים רצינית ומחייבת. אני תמיד מבקשת מאנשים, חברים אקסים שלי, שישימו לי שעבה על הסקי. סך הכל בקשה הגיונית. אוי, איזה הזויה. אוקיי. אז סטפני בעצם באיזשהו שלב מתפרצת למרפאה, שזה מקום העבודה של שרי, בצעקות, שלג'ון יש עדיין רגשות אליה. היא יוצאת, טורקת את הדלת, אבל לפני שהיא יוצאת, היא צועקת במרפאה, אם אני לא אוכל להיות איתו, אף אחת לא תוכל. כמובן שג'ון מבטיח לשרי שהוא מטפל בהכל, ואין לה סיבה לחשוש, וככל שהמועד של החתונה מתקרב, ג'ון מתרחק מסטפני לחלוטין, וב-23 לנובמבר 1985 הם מתחתנים. אבל אפילו כשסטפני נמצאת מחוץ לתמונה, לא רואים אותה, לא שומעים אותה, דווקא השקט הזה עושה לשרי רע, כי היא מרגישה בבטן שמשהו פשוט לא מסתדר לה. היא התחילה להרגיש שעוקבים אחריה בכל מקום, והיא לא יודעת אם זה שרי או אנשים אחרים, גברים, נשים, היא פשוט מרגישה שעוקבים אחריה, והיא זכרה גם שכשהייתה הולכת לקניות בסופר, סטפני במקרה הייתה נוחתת גם בסופר. שרי שכנעה את עצמה שכל זה פשוט צירופי מקרים, הרי ג'ון אמר שהוא יסגור את הסיפור ושהכל בשליטה. ולמרות שהמשטרה יודעת את כל זה מיד אחרי הרצח, כולם מדווחים, משפחה, חברים, קולגות, ג'ון בעצמו, ולמרות זאת, מעולם לא מסתכלים לכיוון של סטפני. למה את חושבת שזה קורה? כי ברירת המחדל היא שוד עושים גברים, ואם סווגו את זה כשוד, אז מבחינתם שוד זה גבר, וזהו, אני לא חושבת שהם הלכו בכלל על הקטע, או שלקחו בחשבון את הקטע הרומנטי. אז תשימי לב לזה, ב-2009, סטפני לזרס כבר הייתה חוקרת ותיקה במשטרת לוס אנג'לס. כן, שמעת אותי נכון, היא חלק מהמשטרה, אחת משלהם. די. אז אני חוזרת אחורה, אני סוגרת כרגע את הסיפור של מי היא סטפני לזרס, ואני חוזרת אחורה לחקירה של פיט וג'ים. אנחנו ב-2009, 23 שנים אחרי הרצח, וחלק אחר חלק הפאזל של שני העשורים האחרונים מתחיל להתחבר. מיותר לציין שלא נוח להם עם הגילוי, והם היו צריכים לפעול בחשאיות מוחלטת, במיוחד אם הם מגלים טיוח של המשטרה. עכשיו ברור למה כל הראיות נעלמו. נכון, בדיוק. והם עובדים על התיק בשעות הנוספות שלהם, בשושו, והם מתייחסים לסטפני בשם קוד. נאמבר 5. בחקירה המקורית, כלי הרצח לא נמצא, כי אמרו שהיא בעצם הוקטה ונורתה. זאת אומרת, האגרטל שהם הניחו שזה היה אמצעי הרצח, זה לא היה נכון. והאקדח לא נמצא. ובמשטרה יכלו רק לשער את סוג האקדח שבו שרי נורתה לפי הקליעים. וב-2009 פיט וג'ים גילו שבמקרה, שבועיים אחרי הרצח, סטפני דיווחה למשטרה במחוז אחר. זאת אומרת, היא הלכה למחוז אחר, נפרד לשלה, ודיווחה שאקדח הגיבוי שלה
נגנב. אבל עברו 23 שנים והם לא יכולים לקשר את כלי הרצח, את כלי הנשק. למי שתוהה מה זה אקדח גיבוי, אני לא יודעת איך זה עובד בארץ, אבל בארצות הברית, במיוחד לשוטרים ולחוקרים שעוסקים בפשעים, יש את האקדח, מה שנקרא על המותן, ויש תמיד איזשהו אקדח גיבוי שהוא מוסווה או מוסתר מתחת לבגד. אז זה אקדח הגיבוי. ובעצם הם אומרים, אוקיי, בוא נלך עוד פעם בכיוון החדש הזה, DNA. ומדהים אותי שהם כל פעם אומרים בכיוון החדש הזה. ב-2004 זה היה הכיוון החדש הזה, ב-2009 זה היה הכיוון החדש הזה. אבל כן, זה אז עדיין היה כלי שהתחילו לעבוד איתו, וזה היה מהפכני. זה עוד לא היה שגור. וב-27 למאי 2009, בלשים בלבוש אזרחי התחילו מעקב אחרי סטפני. היא לקחה את הבת שלה לקוסטקו. זה מה שהיה כתוב במחקר שעשיתי. אני מקווה שזה, לא שזה משנה אם זה היה קוסטקו או מרכז קניות ובילוי אחר, אבל הם הלכו, היא והבת שלה, לאכול יחד, וכשהן יוצאות, הן זורקות את הכוסות שלהם לפח. הבלשים כמובן קופצים על הפח, אוספים את הכוסות, אוספים את הקשים, ושולחים למעבדה לניתוח ובדיקות. איזה איסוף ראיות קלאסי. אני מתה על זה. ממש. הקטע הזה של לחכות שמישהו יירק, או יזרוק את המסטיק, או יזרוק את הבקבוק שהוא שתה ממנו, או במקרה הזה, הכוס שהיא שתתה ממנו. זה האוצר של כל חוקר. בלש שמחכה, כן, שמחכה ל-DNA. אני חושבת שזה גם, הם עושים מעקב ומחפשים כל מה שנמצא בשטח הציבורי. כאילו, קוסטקו זה מושלם מהבחינה הזאת. והם שולחים את זה למעבדה לניתוח ובדיקות. ויומיים לאחר מכן, הם מקבלים תוצאות. וסופרייז, סופרייז, יש התאמה. ה-DNA מהנשיכה בזרוע של שרי תואם ל-DNA של החוקרת הוותיקה במשטרת לוס אנג'לס, סטפני לזרס. ובעצם, ממש שבוע לאחר מכן, ב5 ליוני 2009, שבועיים אחר כך, החוקרים מזייפים ראיון של חשוד רלוונטי לתיק שסטפני עובדת עליו. והם פונים אליה ומבקשים שהיא תבוא ותעזור להם לראיין את אותו החשוד. אבל כשהיא נכנסת לחדר החקירות, אין אף חשוד לראיין. וכשהם מתחילים לשאול שאלות על ג'ון ושרי, היה לה ברור שהחשוד היא חשודה, וזאת היא בעצם. עכשיו, היא מנסה להתחמק, להאשים את מספר השנים הרב שעברו, נשבעה שאין לה שום מושג במה מדובר. נותנת תשובות עמומות כמו אני לא בטוחה, אני לא זוכרת. הבלשים לא קנו את זה. וכשביקשו ממנה DNA, היא פשוט נעמדה המומה, אמרה שאין מצב שמישהו מעז לחשוב שהיא יכולה להיות קשורה לזה. היא אומרת איזה גיבוב של אולי רבנו, אולי נשכתי אותה, אבל אני לא רוצחת. היא יוצאת מהחדר ומסתערת, ושניות אחר כך היא נעצרה. היא נעצרה ונשפטה ל-27 שנים. רגע, יש לי שאלה לפני. כן. אם היא הייתה שוטרת, והתיק הזה טופל על ידי ה-FBI, שוטרים, ה-DNA שלהם לא נמצא במאגר המשטרתי? אז אני חושבת שב-2004 לא. אני לא יודעת אם אז, זו שאלה מעניינת, כי אנחנו לא יודעות אם המאגר של המשטרתי כלל גם את העובדים של המשטרה. אני לא יודעת אם היום הוא כולל את העובדים של המשטרה. כי בעיקרון מה הם אוספים? המאגר של ה-FBI, המשטרה של LA פתרה את התיק. הם השתמשו במאגר שנוצר במקור על ידי ה-FBI. ואני לא יודעת אם גם היום, וזו שאלה מעניינת, אולי אחד המאזינים שלנו יודע ויוכל להאיר את עינינו, אבל אני לא יודעת אם שוטרים מגישים את ה-DNA שלהם. כן, כי בעיקרון המאגר המשטרתי, ושוב, אני מדברת על לפחות ארצות הברית, שהוא נקרא קודיס, ואני מניחה שיש גם מאגר כזה בארץ, הוא של אנשים שעשו איזשהו פשע שהצדיק לקיחת DNA מהם.
ואלה האנשים שנמצאים במאגר, ולא המאגרים האזרחיים, שאני עושה פה רגע פאוזה, ברשויות החוק בארצות הברית, ואם שמעתם פרקים קודמים שלנו, ומן הסתם זהו גם הפרקים הבאים, ברשויות החוק בארצות הברית, היום, כדי לפתור את אותם מקרים קרים, או פשעים קרים, או תיקים קרים, איך שתקראו לזה, משתמשות במאגרים האזרחיים, באותם מאגרים של חברות כמו Family Tree DNA, ואתר שנקרא GEDmatch, בעיקר בשניהם, כי החברות האחרות לא מאפשרות להעלות DNA של זירות פשע, וגם ב-Family Tree DNA, אני שמה איזושהי הערה, אם עשיתם בדיקה ב-Family Tree DNA, או העליתם את ה-DNA שלכם למאגר של Family Tree DNA, כנסו להגדרות, ואם אתם לא רוצים להיות חלק מהמאגר ה-DNA שפתוח לרשויות החוק, תוודאו שאתם עושים switch off או opt out, מכיוון שברירת המחדל של Family Tree DNA זה שכל מי שמעלה את ה-DNA שלו, כל מי שעושה את הבדיקה ב-Family Tree DNA, נכנס אוטומטית למאגר הזה, ואתם צריכים באופן יזום להוציא את עצמכם. להבדיל, למשל, מ-GEDmatch, שכשאתם פותחים משתמש, אתם צריכים לסמן אם אתם opt-in, רוצים להיות במאגר שפתוח לרשויות החוק, או opt-out, שאתם לא רוצים להיות. אז Family Tree DNA אוטומטית, ברירת המחדל היא כן, אתם צריכים להיכנס לסמן שלו. ב-GEDmatch, כשאתם מעלים את ה-DNA, אתם נשאלים מראש. אז שימו לב לזה. סורי, הלאה. אני חושבת שגם צריך לציין שבאתר שלך אני מניחה שיש הסבר על זה. נכון. ואנחנו נשים בפרק של שרי, אנחנו נוסיף בתיאור גם את הלינק או הכוונה למידע באתר שלך בדיוק על הנושא הזה. כן, יש שם סרטון שמתאר בדיוק, סרטון הדרכה שמראה לכם בדיוק לאן ללכת ומה לעשות. אז אנחנו עצרת בשרי מסתערת מהחדר, והיא נעצרת כמה זמן אחרי? זה בעצם קורה שבועיים פחות או יותר אחרי שהם מקבלים את התוצאה שיש התאמת DNA, ובעצם עושים את המשפט, והיא נעצרה ונשפטה ל-27 שנים. היא דרך אגב טוענת שהיא לא אשמה, ושהיא לא יודעת מי רצח את שרי. ויש פה עניין גם של הטיוח של המשטרה, זאת אומרת, יכול להיות שכל הדבר קרה נורא מהר, כי במצבים כאלה המשטרה תרצה לסגור את זה כמה שיותר מהר. אבל היא נשפטה ל-27 שנים, לפי דעתי זה life in prison, כי כבר כשהיא הייתה בראיון, כשהם פיט וג'ים תפסו אותה, היא הייתה בסביבות גיל ה-50, 50 פלוס. אז 27 שנים זה כנראה עד סוף ימי חייה, וזה התיק של שרי רסמסן. וואו, שפו. כן, אני חושבת שזה מרתק, כי זה לא משהו שהוא מובן מאליו. בואי, לא שלא שמענו על מעורבות של אנשי משטרה, במיוחד אם אתם חובבי סדרות פשע, אז מכירים את המקרים האלה, אבל זה בהחלט לא ה-go-to. זה לא הדבר הראשון שחושבים עליו כשמחפשים חשוד ברצח או בכל פשע אחר. שוטרים זה לא הדבר הראשון שאתה חושב עליו. אבל מרתק. נהניתי ממש. יש. אוי, זה לא נשמע טוב, נכון? אבל כן, זה סיפורים שמרתקים אותי, אז תודה רבה. אני ממש שמחה, נהניתי לספר, ואני רוצה להגיד שוב תודה רבה על ההאזנה, ונשתמע בפרק הבא. כמה מילים לפני שאנחנו מסיימות. הפרקים יהיו פעם אני, פעם אפריל, אז אני מניחה שזה אומר שהפרק הבא אני מפתיעה אותך. ואם עוד לא שמעתם את הפרקים הקודמים, אתם מוזמנים ללכת אחורה ולהקשיב להם. ועד הפעם הבאה, נשתמע. עד הפעם הבאה. ביי. ביי יוש.